Do you know somebody who had or has breast cancer? משפחת זובה ישראל תורמת ואנחנו זקוקים לעזרתכם. בואו נצטרף למאבק בעל מטרה אחת. ב-26 בינואר זה יקרה. מאות אנשים יתרמו וירקדו למען עמותה 1-9. לי יש כבר במסגרת. החולצה העבודה כבר מוכנה. מדריכות ומדריכים, מתאמנות ומתאמנים. כל הארץ יהיו שם. בואו נתרום במאבק בסרטן שד. זובטון בברון. ברמת השרון. בבקשה. פיתחו את הלב. עזרו לנו לעזור להם. כרטיס עולה 50 שקלים, תרומה לעמותה 1-9. מריה ומה יהיו שם? נו, קניתם כרטיס? פארטי פינק. אז נתראה ב-26 לינואר, לבושים בבלון.